לנגן באהבה שם השיר. לנגן, לנגן באהבה. לנגן, לנגן מכל הנשמה. לעשות לאדם טוב על הלב, להשכיח את הצער, לשכך כאב. לנגן, לנגן את השיר, בכל מקום, בכפר ובעיר, יום אפור להפוך לבעיר, ולנצח ראובן להישאר צעיר. מאז כינור דוד וטוף מרים, המוזיקה זורמת בלב כל אדם. אלוהים נתן לך במתנה את החיים הנכון.